Como seres humanos, estamos acostumbrados a buscar el sentido de la vida. Se han escrito innumerables libros, poemas y obras de teatro al respecto. La mayoría de la gente pasará toda una vida buscando el sentido, y algunos otros afortunados, que ya lo han encontrado, vivirán sus vidas de acuerdo a sus hallazgos. En el video de hoy, seguimos en la casa de Lea, una mujer judía ultraortodoxa que vive en Jerusalén, para escuchar sobre el significado del estilo de vida judío jasídico. Lea también hablará sin filtro sobre los mitos y los estereotipos que son adjudicados a mujeres como ella. En el video anterior, Lea nos contó con una franqueza inspiradora cuál es la esencia de la felicidad y sus palabras nos inspiraron. El video de hoy comienza con un mensaje de Lea sobre la esencia de la felicidad. לא בשביל להשיג ואז טוב לי. לא. טוב לי עכשיו. ומה שאני מקבלת, אז יכול להיות שאני מאוד שמחה. אנחנו מקבלים עוד יותר דברים ועוד יותר דברים, אז אנחנו מאוד שמחים. אבל התפיסת עולם צריך להיות שאני והוא, והעיקר זה לשמוח. באמת לשמוח. כי מה יש מזה? אם יש מצב רוח טוב, האף שלי למטה, אז מה יש מזה? כלום. אבל אם אני שמחה, כמו שילד קטן, את יודעת? ילד קטן רוצה ממתק. הוא הולך לאמא שלו, מנג'ס, הנה, תדעי לי סוכריה, ומנג'ס, ואמא שלו, תפסיק כבר. אבל מה אם הילד אומר, אמא'לה, אתה הכי חמודה בעולם, את כל כך חכמה, את כל כך נחמדה, מה דעתך לתת לי סוכריה? איזה ילד היה מקבל את הסוכריה קודם? את שלי, ברור. אז ככה אנחנו גם כלפי בורא עולם, אנחנו קטנים, הכי קטנים שרק את יכולה לתאר לעצמך. אז אם אני באה לבורא בשמחה, הכל טוב לי, אבל תן לי את זה גם בבקשה, בבקשה. או שאני, אני כל כך מסוכנה, חזיר לי פה, חזיר לי שם. אז למי הוא היה נותן? אבא שבשמיים, למי היה נותן ראשון? וזה ששמח וטוב לו. יפה. אנחנו גם מקבלים הרבה מאוד שאלות על העניין הזה שגברים יהודים דתיים הולכים ללמוד בישיבות, והאישה היא לא תמיד הולכת ולומדת תורה בצורה מסודרת. אז איפה באמת נכנס כל עניין הלימוד של התורה בחייה של אישה יהודיה? זה פשוט. זה פשוט מאוד. אישה יהודיה צריכה לדעת מה זה כל ההלכות של כשרות, של לשון הרע, של צניעות, של התנהגות, של שבת, של החגים, של ההלכות של היום-יום. המון לימוד. זה המון לימוד. אבל אין את החיוב ממש לקחת את הזמנים, וזה מכל יום, מ-10 עד 12, אני יושבת ולומדת. לא. כי מה שיכול לקרוא אצל אישה, שהילדים באים להפריע, לא, אין לי זמן עכשיו, לא, ילד, לך. לא. קודם יש לנו את הילדים שאנחנו צריכים לטפל בזה. במה זה מתבטא? שהאישה לא מחויבת במצוות שהן קשורים לזמן. למשל, לשים את התפילין, אישה לא צריכה לשים, כי זה קשור לזמן. לשים את הטלית, לא, זה קשור לזמן. אז לא צריכים לעשות. אז ככה כל ההלכות האלה, כל הדברים האלה, אישה פטורה. זה לא שהיא פטורה מעבודת השם, אבל הטבע של האישה שונה. האישה מטבעה, אם היא מחוברת למקום הנכון, נמצאת ברמה יותר גבוהה מגבר. אז הגבר הוא צריך את הזמנים של תפילה, זמנים של לימוד, זמנים, זה כמו חיה, טק. אישה לא צריכה. יותר עם הרגש, יותר לזרום, יותר להתחבר למצבים ולהבין מה צריכים לעשות במצבים שונים, מה שבדרך כלל גבר לא יודע. ומבחינת ביקורת, כי בטוח יש ביקורת מצד השני שנשמעת שזה יכול להיות קצת לא פמיניסטי, שאישה לא צריכה את התפילות האלה, כי בעצם כל התפקיד שלה זה לגדל ילדים, אז איפה זה פגש אותך ומה את עונה על זה? לא, הנקודה זה לא כל התפקיד של אישה זה לגדל ילדים בכלל, זה טעות בתפיסה. מה שחשוב שהבן אדם בפני עצמו, אם זה גבר או אם זה אישה, כמו שבורא העולם ברא אותי, הוא נתן לי תפקיד בעולם הזה. ואז יש כללי משחק.
אז אני משחקת את הכלי משחק לפי החוקים והמשפטים של אישה יהודייה. אני מנסה למלות את תפקידי. אני רוצה להיות בת טובה לבורא העולם. מה תפקידי בחיים? אז אם אנחנו עושים את זה מאוד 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 בפשטות, זאת אומרת, כן, האישה צריכה לגדל ילדים. כן, אם יש ילדים, אבל מה האישה עושה שילדים גדולים הלכו מהבית? אז היא צריכה להתפלל, היא צריכה לבנות את עצמה, היא צריכה לבוא לרמה יותר גבוהה, כדי בתוך העבודה של השם, עבודת השם, ובתוך האהבה כלפי הזולת. וזה תפקיד, זה לוקח כל החיים, ובעצם זה לא משנה אם זה גבר או אישה. אנחנו כולנו באותה... Me encantaría saber, preguntar a Lea si hay algún estereotipo que ella escucha mucho sobre la vida ortodoxa de una mujer, y eso es lo que quería preguntarle y escuchar de ella, su opinión, que ella escucha, que ella piensa. מה שבולט לי בדרך כלל שהאנשים אומרים פרימיטיביים, לא יודעים כלום, לא למדו, הם רק יודעים להביא כל שנה ילד, הם סוגרים את עצמם בתוך הבתים, ופרימיטיביים, מי רוצה להיות בכלל כמוהו? מי רוצה להיות ככה? אז זה פשוט טעות חמורה מאוד. קודם כל, הבנות של היום מקבלים חינוך עם ידע עצום. ואז, ונכון, השאיפה שלנו זה לבנות משפחות למופת. אני רוצה, כמו שכל אישה נורמלית הייתה רוצה, שילדים שלה יהיו הכי מוצלחים, הכי חכמים, הכי טוב בלימודים, והיו עושים את זה מה שההורים היו מצפים מהם. אז כדי להשקיע בזה, שהילדים שלי יהיו מוצלחים בחברה, בקהילה, בלימודים, זה השקעה, אני מצטערת להגיד לכם. זה אי אפשר לבוא ולהגיד, אוי, לא, הם גודלים לבד, את לא צריכה לתת השקעה הזה. יש נשים שלומדות חינוך, איך לחנך ילדים, איך לדבר איתם, איך להתייחס איתם. וזה, נכון, זה עבודה, נכון. אז הדבר השני, זאת אומרת שאישה חרדית פרימיטיבית, לא. היא כן מרוכזת מאוד על מה שהמטרה שלה בחיים. אז המטרה שלה בחיים זה הצלחה של המשפחה שלה. וזה דורש השקעה. אז עכשיו, אז רק ילדים? לא. אם בן אדם יש זמן ויש את הראש והיא יכולה, שתלך, תעבוד, תרמד. אין שום בעיה בזה. אבל קודם אנחנו צריכים לדעת מה חשוב באמת. מספר ראשון, הבן אדם עצמו הכי חשוב. מספר שני, המשפחה שלו הכי חשוב. מספר שלישי, אולי את רוצה קריירה, אוקיי, אבל זה לא במקום הראשון. אוקיי, זה דבר אחד. אז זה המחשבה שהאישה החסידית או החרדית פרימיטיבית, זה כנראה בגלל שאנשים לא פגשו אותם ולא מכירים אותם. בדבר השני, למה הם לבושים ככה כל הזמן ככה? שרוול ארוך, חצאית ארוכה, גרביונים, הכל מכוסה. למה? זאת אומרת, כי הבעיה זה לא הבעיה של אנשים, זה הבעיה של גברים. שכל הזמן הגברים חושבים על דבר אחד. אבל היות שאני רוצה שבתוך המקום הרכבה שלי, שאנשים מתרכזים על הדבר החשוב, זה כל אחד ותפקידו. זאת אומרת, אני לא רוצה להיות בולט להראות את הגוף שלי. הגוף שלי זה קדוש. אז למה אני צריכה ללכת ולהסתובב בביקיני? אם זה קדוש, זה מכוסה. ספר תורה זה קדוש, זה מכוסה. אפילו עם שתי כיסויים. אז היות שהגוף שלנו גם כן קדוש, אז זה מכוסה. זה סיבה כזאת פשוטה ומבינים את זה. אבל היות שהעולם המערבי, הכל פתוח והכל אפשר, אז זה נותן לנו מחשבה, טעות בחשיבה. שזה מה שמוסתר מהעין, שם נמצא הקדושה. זה מה שאנחנו לא רואים, שם נמצא הזהב באמת. וזה הסיבה למה אישה יהודייה הולכת בצורה צנועה. זה למשל בגד שבתי, כן? אז זאת אומרת, לפי האורך, כבר רואה שזה לא מיני,
אבל זה מכסה את הרגל בצורה צנועה. זאת אומרת, החצאית צריך להגיע בערך כמו החצאית שלך, כמו החצאית שלי, והיות שזה פה פתוח מדי, וזה הכל כתוב בהלכה יהודית, בדיוק איך מתלבשים, מה נקרא צנוע. אז אני אולי יכולה להחליט לעצמי, לא, שרוול כזה זה צנוע, או פתוח כזה זה צנוע בשבילי, לא. אבל אצל היהודים הכל כתוב על ידי החכמים, וכדי לתת הגדרה, מה זה נקרא צנוע. זאת אומרת, צנוע זה שרוול 3/4, לא צריך להיות שרוול, ולא פתוח מדי, אלא סגור כאן. אז זאת אומרת, כשיש כזה שמלה, אז זה כבר די פתוח, אז יש בעיה. אז מתחת לזה שמים אז גופייה, שזה מלמעלה יחסית סגור, עם שרוול ארוך, וזה ככה פתרנו את הבעיה. וזה נמכר כסט או שאת צריכה למכור את זה בנפרד? לא, לפעמים כסט ולפעמים את קונה את זה בנפרד. אבל למה אני רוצה להיות צנועה? למה אני מוכנה ללכת ככה? למה? כי אני רוצה להיות בת טובה. בת טובה למי? בשביל מי אני עושה את זה? בשביל המשפחה שלי? לא. אני עושה את זה בגלל שאני רוצה להיות בת טובה לבורא העולם. אז מה שרציתי לשאול אותך זה שאנחנו רואים לדוגמה שאצל הגברים אין יותר מדי משחק עם הצבעים, זה רק שחור ולבן. אז אצל אישה יש גם איזושהי מגבלה עם הצבעים? בוא נגיד, לא בולט מדי. מה זה לא בולט? זה בעצם רק צבע אדום. לא תראי אצל אישה חסידית או חרדית, לא תראי את הצבע האדום, לא לובשים. כל הצבעים האחרים, בבקשה. באמת? למה דווקא אדום? כנראה, זה מושך את התשומת לב הכי הרבה. אז לא רק, יש נשים כמובן שכן לובשות אדום, אבל כמו שאמרתי לפני כן, אני רוצה להיות בת טובה לבורא העולם, אז ככה אתה רוצה, אני נכנעת, אני נותנת הכנעה אליו. ומה ההבדל בין בגד יומיומי לבגד של שבת? זה מבחינת האלגנטיות, באמצע השבוע הולכים הרבה יותר ספורטיביים, ככה נוח. בשבת את הולכת אלגנטית לכבוד מי? לכבוד שבת. שבת קודש. רציתי לשאול אותך לגבי כיסוי ראש. מה בעצם העניין סביב כיסוי ראש לאישה דתייה? כי ההלכה מבקש מאישה נשואה לשים כיסוי ראש. אבל המעניין זה שיש גם שבחורות שהן מתפללות, לא בכל הקהילות, אבל שיש בחורות שמתפללות, שגם מכסות את הראש. מרוב, עוד פעם, צניעות. שיש כמה שיטות איך אפשר לכסות את הראש. אפשר לשים כובע, אפשר לשים מטפחת, אפשר לשים סמרטוט, אפשר לשים כיסא. אז בין כובע, סמרטוט ופאה, עדיף את הפאה והסמרטוט או הכובע היפה, הדבר האלגנטי. אז זה לדוגמה, הפאה שלי, גם מה שאני לובשת פה זה פאה, אבל בוא נגיד זה השיער יותר קצר, פאה יותר ישנה, אז זה הפאה השבתי, והנה, תמדדי אותו. וואו. רגע, יש פאה ליום יום ופאה לשבת? כן, אפשר. את יכולה אפילו פאה ליום ראשון ושני ושלישי, בטח, אבל פאה זה דבר מאוד יקר. כן, פאה נורמלית, בוא נגיד, מתחיל מ10,000 שקל. אז זה custom made, זה עשוי לפי המידה, זה שיער טבעי ואמיתי, וזה פשוט עולה הרבה כסף. אז רוב האנשים יש להם אחד ליום יום ואחד לחגים. וואו, זה מרגיש ככה. תחושה מאוד נעימה. שמה ככה, פה יש, פה זה החלק הקדמי שזה מגלה אצלך, ואת שמה ככה, רגע שנייה. ככה על איפה שהשערות שלך מתחילות. זהו. יפה זה יפה, לא יעזור. וזאת פאת השבת שלך? כן. איך שומרים עליה? שומרים, זה שיער טבעי, את לא כל כך צריכה לשמור. יש מספרות שהן מיוחדות לפאות? בטח, קוראים לזה פעניות. ושם הן עושות את הפאה, מנקות את הפאה, זה כמו ספרית. אבל ספרית לפאות. גסטן, איך אני נראית? אני לא מזהה אותך. ואיך זה הולך, נגיד, פאה ראשונה לאישה נשואה טריה?
כל המשפחה שמה כסף, זה סוג של מתנה, זה בעלה קונה למתנה. לא, בדרך כלל ההורים קונים להם פאה. בכל כמה זמן את מחליפה? לא, פאה מחזיקה כזה 5 שנים. זהו? אני חושב שזה הרבה, לא? אני גם ציפיתי יותר. לא, אפשר יותר, אבל אתה מתחיל להרגיש את ההבדל במשך הזמן שזה נהיה בהיר. למשל, זה היה כהה יותר, זה כבר פאה ישנה, וזה היה כהה יותר כמו זה, אבל בגלל השמש נהיה דהוי, את מבינה? זה שחיקה, וכל הזמן חופפים אותו, אז זה גם מאבד מהצבע. אז ככה כל 5 שנים, ומישהו יכול יותר, אז יחליף יותר. וואו, מגניב. מה אתה חושב? כמובן, תחצי על זה יותר, זה אוהב? הנה, זה יהיה הלוק הבא שלי, ככה. ראיתי פה את הבובה הזאת שהיא בלי פאה, ונזכרתי בזה שאני יודעת שיש גם נשים דתיות שמורידות את כל השיער, שמגלחות את כולו. יש לזה סיבה כלשהי? כן. הסיבה זה שהן רוצות לקיים את המצווה של המקווה. זו מצווה חשובה מאוד, שהאישה נהיית טהורה, בצורה הכי טובה שרק אפשר להגיע. זאת אומרת, כל אישה רוצה לעשות את זה בצורה הכי טובה. אז יש נשים בקהילות מסוימות שהן מגלחות את הראש כדי למנוע שאפילו שערה אחד לא יהיה דבוק אחד לשני או לגוף. אז כמובן, הכי טוב מה לעשות זה להוריד את כל השערות. אבל צריכה לדעת שנשים בקהילות כאלה, הן אף פעם לא מורידות את הכיסוי. זה כיסוי יום ולילה, הם כאילו בעלה לא רואה אותם אפילו שנייה אחת בלי הכיסוי ראש. או שזה פאה, או שזה מטפחת. אבל זה אנשים מיוחדים שמאוד מאוד מקפידים על הנושא של הניקיון והטבילה במקווה. באיזה קהילות זה בעיקר מתבטא יותר? בעיקר חסידיות הונגריות. זה ההונגרים מאוד חזקים בדת, ושם זה נכנס חזק. יפה. כן. לפני שאני הולך לישון, יש תפילה מיוחדת, קוראים לזה קריאת שמע על המיטה. זה אומרים שמע ישראל על המיטה. לא חייב להיות על המיטה. את עושה חשבון נפש, מה עשיתי ביום. ואז אני באה למסקנה שעשיתי דברים לא טובים, אז אני צריכה להגיד סליחה. מבקשים מהשם שעכשיו, שהעייפות על העיניים שלי, תעזור לי ותגן עליי, וזהו, לילה טוב. Los seres humanos son capaces de pasar toda una vida en busca de la felicidad. Pero la felicidad es subjetiva y es invisible a los ojos. Es muy difícil verla, pero cuando existe y está presente, se siente en cada parte del cuerpo. Se siente en una gran sonrisa que se dibuja en el rostro, se siente en los brazos que tan solo quieren abrazar, y sobre todo, se siente en la mente, la cual de pronto se vacía de pensamientos perturbadores y se enfoca en emociones positivas. El problema con la felicidad es que es engañosa, y hasta que llegamos a sentirla, podemos estar confundidos por su definición. ¿Qué es la felicidad entonces? ¿Un salario más alto? ¿Un coche más nuevo? ¿Una casa más grande? ¿Un diploma que podemos colgar en la pared? ¿Qué es la felicidad? En el video de hoy hemos recibido una respuesta completa y fascinante sobre la esencia de la felicidad. Para Lea, la felicidad está en todos y cada uno de nosotros, y al final del día es nuestra elección abrazar la felicidad o alejarnos de ella. Si le preguntas a Lea qué la hace feliz, su respuesta será eso que la gente busca durante toda su vida y solo unos pocos encuentran: una vida llena de significado.